בוקר טוב, 26 לנובמבר 25, יום רביעי, קהילה מטיילת חשמונאים ומודיעין עם המדריך אברהם שרון ומנהלת הגמלאים לאה מדעי עם אור בוס הסעות. אנחנו בבית קמה ומפה נמשיך לבאר שבע. ושיהיה יום טוב. הגענו למוזיאון חיל האוויר. להצטרף, יש עוד צל שם. מוזיאון חיל האוויר, מלא מטוסים מכל הסוגים, מכל התקופות. לכם שיהיה מאוד מאוד מעניין. דבר קיבוץ ראשון, חצרים, ברוכים הבאים לקיבוץ חצרים. לי קוראים ליאור מר, ואני מצוות ההדרכה. אנחנו בגרנד קניון לארוחת צהריים עצמית. קניון ענק, ענק, ענק. אנחנו ביישוב נבטים, בבית כנסת המפואר של הקוצ'ינים. איזה יופי של בית כנסת. תפילת מנחה. הגרעין זה סוחרים של שלמה המלך, והאם יש קשר לקוצ'ין בממלכת אופיר. כל הדבר הזה משגע את המחקר. הבעיה, יש המון נתונים, אבל צריך לעשות סדר בנתונים ולהחליט מה כן ומה לא. למה? את כל מצוותיי, וייתם תפילת ערבית. אני, אדוני אלוהיכם, אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים, לכם לאלוהים. מרכז המבקרים של יהודי קוצ'ין.